בנביא שאומר, וצרפתים כי צרף כסף. זאת אומרת, איך מצרפים את הכסף? מכניסים אותו לכור היתוך, מוצאים את כל השיגים, כל הלכלוך, והוא נשאר כסף טהור. הצירוף האחרון, בזמן הגאולה, יהיה צירוף שהקדוש מוריד מעם ישראל את השיגים, את הפסולת. מה יהיה הניסיון הכי גדול בתקופה הזאת? ניסיון האמונה. בא חבקוק ועמידן על אחת וצדיק באמונתו יחיה. תדעו לכם רבותיי, עכשיו זה הזמן שאנחנו נבדקים, נבחנים לראות עד איכן אמונתנו מגיעה. כל אחד צריך לדעת להרים עיניים למעלה. ובכל פרט ופרט מפרטי חייו, לאו דווקא בדברים גדולים. הרי כתוב בחז"ל, והיה עקב תשמעון, עם מצוות שאדם דש בעקביו תשמעון, אז ודאי אתה תשמעון, תגיע לתשמעון. אנשים חושבים צריך להתחיל מהדברים הגדולים, זה לא נכון. צריך להתחיל מהקטנות. אל תחפש לראות את הקדוש ברוך הוא רק בדברים הגדולים. תראה אותו בכל פרט, פרט ופרט, ובכל פריט ופריט מפרטי הבריאה, אם זה בנמלה, ואם זה בתולעת, ואם זה בעלה, ואם זה בפרי, ואם זה בעץ, ואם זה בשמי השמיים, בשמש והירח, ובכל הגלקסיות. לא לראות את הקדוש ברוך הוא רק בניסים גדולים, וואי, ראית יש אלוקים. תגיד לי, באמת, בן אדם, אתה צריך להגיע לכזה מרחק, לכזה דבר בשביל להגיע לראות את אלוקים? לראות את אלוקים צריך לראות, ודוד המלך אומר, אני אפילו לא צריך להסתכל החוצה. מבשרי אחזה אלוה, אני לא צריך להסתכל החוצה. בוא נסתכל פה. תראה, ידיים, אצבעות, כל זז, רגליים, שיווי משקל. אז מה אם יש לך רגליים? שיווי משקל, חומר. טיפה באוזניים יש לך בצד הזה, בצד הזה, אם טיפה ממנו חסר, רק שאתה נופן, אין לך שיווי משקל. השיווי משקל זה משהו פלא. הכל כל כך מדויק, איך אתה לא רואה את אלוקים? הכבד שלך שמזרים דם, והלב שמטורף, אז הכלב שבד שמסנן את הדם, והלב שמזרים, והריאות שמכניסות את, את החמצן לתוך הדם, שמעביר את זה עד למוח, ועושה סיבוב בכל הגוף. איזה סירקולציה יש בגוף של האדם, אי אפשר לתאר, והצינור הזה שיש לך בתוך המעין שלך, שהוא עשרות מטרים, מטורף. החוט שבמוח של האדם, אומרים המדענים, החוט של המוח, שכל המוח, זה חוט שמגיע מהקרקע, עד לירח, הלוך וחזור. מי סלסל אותו בפנים? להסתכל על הגוף ולחשוב שהג'לי הזה חושב והג'לי הזה מתכנן מהלכים אומר דוד אמר, מה אתה הולך החוצה? אתה צריך להתרזר רחוק? כי יראה שמך מעשה אצבעותיך ירח וכוכבים אשר קוננת? הלו מבשרי, אתה לא צריך להתרזר רחוק, שנייה אחת אתה רואה את אלוקים. אז לא צריך שיהיה לנו כאלה ניסים גדולים כמו קריעת ים סוף אומר הרמב"ן, אין לאדם חלק באלוקי ישראל עד שאיננו מאמין שכל מאורעותיו וכל פרט מפרטי חייו זה מהבורא יתברך. אין מציאות. אם אתה לא רואה את השם בכל פינה, אז אתה לא שם. זו דרגה. אבל זה לא דרגה אתם יודעים, לפעמים אנשים שומעים סיפורי צדיקים, זה לא גורם להם להאמין ולחיות כך, אלא זה גורם להם להגיד, בואי נהם, היו גדולים, אין מצב שאני אגיע לשם. זה ממש לא נכון. והיו עיניך לראות את מוריך בשביל מה? בשביל להתייאש? אני לא אגיע לשם לעולם. הפוך. לראות, בואי נו, הוא היה בן אדם כמוני, כמוני, בן אדם, הוא הצליח להגיע לשם, אם הוא יכל, גם אני יכול. הרמב״ם אומר, מביא את חז"ל, כל אדם חייב לומר מתי יגיעו מעשי למעשה אבותי אברהם, יצחק ויעקב. אתם יודעים, פעם אני שאלתי שאלה. דוד, אנחנו אומרים בתהילים, שיר למעלות עשה עיני אלי הרים, זה פסוק, זה פרק שכולם תמיד זוכרים אותו, ותמיד בשעת צרה יהודי מתעורר במפרט לפרק הזה. שיר למעלות עשה עיני אלי הרים, מאין יבוא את זה? עזרים מעים אדוני שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך, אל ינום לישן שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צידיך, אל יד ימיניך, יבוא משיב משלך, כברך בלילה, אדוני שמך מכל רע, שמור את נפשך, אדוני שמור צדך, ובך מעתה באדונם. וואו, איזה פרק מעודד ו נוסך בך רוח של גבורה ואמונה, הנה השם איתי, צילך על יד ימיניך. זאת אומרת, כמו הצל הולך איתך, יכול להיות שהצל עוזב אותך לרגע? כמו שהצל לא עוזב אותך, השם לא עוזב אותך לשנייה. וואו, וואו, לא פחד בכלום. רבותיי, אבל, אני הסתכלתי את זה קצת בפן הרוחני. אמרתי, דוד המלך אומר, שיר למעלות. אתה יודע מה, לימדו אותי, ריבונו של עולם, דוד המלך. לימדו אותי שאני צריך להגיע, לאן?
מתי יגיעו מעשי למעשי אבותי אברהם יצחק ויעקב? וואו! איך נתנו לי כזו משימה, כזו משימה? בוא אינו, אתה צריך... אומר דוד המלך, שיר לה, מה לא? צי נהל, הערים. מי זה הערים? הערים זה האבות. כך כתוב, כי מראש צורים מרנו, או מגבעות אשורנו. הצורים, הערים, זה האבות. גבעות זה האמהות. צי נהל, הערים. תסתכל על האבות, אומרים, צריך להגיע להם? מה אני אבוא עזרי? אני רואה לך שאני יכול להגיע לשם? איך, איפה אני ואיפה הם? עונה דוד המלך, אם אתה חושב שאתה יכול להגיע לזה, אף אחד לא יכול להגיע לזה. גם האבות לא יכלו, אף אחד לא יכול להגיע. אתה יודע למה אפשר להגיע? כי העזרים מאים השם עושה שמיים וארץ, יש סייעתא דשמיא. ממילא התוצאה תהיה, אל ייתן למוט רגליך, עץ הרע לא יפיל אותך. אם אתה תאמין בו, אל ינום שומריך, אני לא ינום ולא ישן. השם שומריך, השם שלך, יומם השם שלא יקר, קהלה השמש. מי זה שמש? חזל אומרים שזה, אל תראו לי שזפת לי השמש, זה הגויים שמקלקלים אותי. שום דבר. שמשמור צדך עובר לך מטה בדבר. רק מתי? שאתה תדע שזה מת השם. לא תתלה את זה בכוחך. תדעו לכם, גם מדרגות רוחניות אף פעם מסעו לאדם לתנות בעצמו. אני הצלחתי, וואלה, אני הצלחתי. תראה, זה יופי, אני לומד היום, אני יודע גמרא, אני יודע למדוף גמרא לבד, ואני זה, ואני יודע הלכות. זה אתה. זה השם יתברך, נתן לך סייעתא דשמיא. וזכרת כי השם אלוהיך, הוא נותן לך כוח לעשות חי. זאת אומרת, אנחנו צריכים, רבותיי, להגיע לדרגה של אמונה. אמונה. ואמונה, רבותיי, זה בכל המישורים. זה בפרנסה שלך, ולדעת שמי שנותן לך חיים, נותן לך פרנסה. מנדה, יאיב חיי, יאיב מזונה. מי שנותן חיים, נותן מזון. לדעת שזה בבריאות שלך. לדעת שזה בחיים שאתה חי, כנעלי אדמות כל רגע. השם הוא הנותן לך נשימה, והוא מקים אותך בבוקר. וכל בוקר שאתה קם אתה חייב להודות לו ולומר לו מודה לפניך מלך וקם שחזרת בנשמתי. ולדעת שכל פעם שיצאת מן הבית, היה לך נס שחזרת הבית, כמו שאומר הזוהר הקדוש, כד נפיק איניש מביתה, לידע יטוב לביתה הילה. אומר הזוהר, כשיוצא אדם מהבית הוא לא יודע אם הוא יחזור הביתה או לא. זה לא דווקא שיצא עכשיו לעזה. הוא יורד למטה, אנשים דברים שטויות, אתה אומר, מכזה שטות בן אדם מת. לפעמים דברים גדולים, אדם נפל מקומה רביעית לא מת. לפעמים נפל ממדרגה ומת הבן אדם. אין היגיון. נסעת בדרך, זה נס. אתה מברך הגומל, אח שלי, על נסיעה של 72 דקות, לא בטוח שחוזרים. עלית על המיטה, נראה משהו קטן, חום. חום, מרן השולחן ערוך, גמרא במסכת שבת. ושמרן גזר את זה. מה הגמרא אומרת? עלה למיטה דומה כמי שעלה לגרדום. שמעתם את הלשון? אתם יודעים מה זה גרדום? מישהו היה פעם בראש הנקרא, בעכו? ראיתם שם את הגרדום שהיו מורידים לאנשים את הגולגלות? פחד אימים. זה הגרדום. עלה למיטה כמי שעלה לגרדום. מה זה? בואו ניקח, לא ניקח את הגרדום שלהם, את הגיליוטינה. קח כיסא, יש חבל בתקרה, עם העניבה, בתוך הגרון. אתה כבר בפנים. מה עשר? בעיטה לכיסא ואתה, חס ושלום, האדם מתנדנד ברוח. מפחיד? עלה למיטה, אומר מרן שולחן ערוך, אפילו יום אחד. לא תעת מרן מהשלושה ימים, יום אחד. היה עם חום, עלה למיטה פירושו של דבר, לא עלה למיטה, אין לי כוח. הוא לא יכול לרדת מהמיטה, יש לו חום. מברך ברכת הגומל, לדעת מרן. למה? עלה למיטה, כי עלה לגרדון. זאת אומרת שקמת, איך אתה צריך לקום? אני חי! הייתם פעם אדם שיש לו חום, אומר, אני חי? חום קטן, אחי, אבל... איך אנשים מדברים? חום קטן, אבל... בא! אשלי, אתה היית חצי מת. בשמיים, גרדום. הגמרא אומרת, נפל תורה חדד לסכינה. יודעים מה הפירוש? הגמרא שמה אומרת ככה. איך כתוב? על שלושה דברים נשים מצוות בשעת לידתה לנשינן זהירות בנידה ובחלה ובהדלקת הנר. שואלת הגמרא למה? אומרת הגמרא שלושה בדקי מיטה או שלושה דבקי מיטה נבראו באישה. שלושה בדקי, בודקים אותה. אומרת הגמרא, ומה ישנה? למה דווקא כאן? למה דווקא כאן? למה דווקא כשהאישה קורעת ללדת, אז בודקים אותה? היא קורעת ללדת, בשמיים בודקים. רגע, מי זו? איך היא בנידה? איך היא? בואו נראה אם נשאיר אותה חיה או לא. שואלת הגמרא, למה עכשיו? היא מגיעה לחלילה למות, תערוג אותה באמצע החיים. מה זה קשור של היריון? מה זה קשור לידה? אומרת הגמרא, נפל תורה חדד לסכינה. ששור נפל ונהיה חולה, בעל הבית מחדד את הסכין, אומר, עוד מעט שלא ימות לי, אין נבלה, בוא נפחות נשחט אותו, שיהיה מה לאכול. שנפל השור,
חדדים את הסכין, אדם שנפל בר מינן לחולי, יש עליו עכשיו מקטרגים שאומרים תורידו לו את הראש. אז אף אחד לא יכול לחשוב, מה הייתי חולה כזה, כלום אחי, מה כלום? אתה היית בגרדום. תרים עיניים למעלה ודבר גומל בריקוד, שנשארת חי. זה לא, רבותיי, זה לא בדיחות, זה לא קלישאות, זה חזל. זה דברים ברורים. הגומל לחייבים טובות שגמלה אני כל טוב. מה פירוש הברכה? הגומל, השם גמל לחייבים. מי זה חייבים? אדם שהוא חייב, הוא לא טוב, הוא חייב. יש לו חובות אצל השם, עושה עבירות. זה נקרא חייב. יש חייב ויש זכאי. חייב, זה יצא חייב בדינו. הגומל לחייבים, אף על פי שאני לא בסדר, ובכל זאת עושה איתי טובות. שגמלה אני כל טוב. תודה השם, לא מגיע לי. מברכים אותו חזרה, קרא לאל שגמלך כל טוב, יגמלך כל טוב סלע. מי שגמל אותך, המשיך לגמל אותך סלע, לעד טוב. יש כאלה, פעם שמעתי מישהו בערך, ברוך אתה שמוקם, גומל לחייבים טובים. אם אתם חייבים, אז איך אתם טובים? לא הבנתי. לא, גומל חייבים טובים, רשעים טובים. אין. גומל לחייבים, מה הוא גמר? להם טובות. אפילו פי שלא מגיע להם. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלה לעד הטוב והמטיב. אומרים חז"ל, טוב ומטיב, טוב לטובים ומטיב לרעים. הקדוש ברוך הוא, אי אפשר להבין את גודל הרחמים ואת גודל האהבה שלו לבני האדם. לבניו במיוחד, לבניו של מקום שאנחנו נקראים בנים של הקדוש ברוך הוא, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. אי אפשר להבין רבותיי את גודל האהבה. אנשים לא מבינים מה גודל האהבה של השם לרשע. לא מבינים. קל וחומר אל הצדיקים. ותדעו לכם רבותיי, הקדוש ברוך הוא רחמן וטוב וגומל טובות אפילו לאלה שלא מגיע להם. לא מגיע להם לנשום ולא מגיע להם פרנסה, והוא נותן, והוא נותן, והוא נותן. אפילו לאלה שמציקים לו והולכים נגדו, והוא נותן. שתבח שם, אז אי אפשר לתאר מה זה. נכון? אי אפשר לומר. שלא יקרה חס ושלום, אם לא יחזרו בתשובה שלא יום אחד יתבע מהם את שלהם. אם יזכו. זה יהיה בעולם הזה, ואם לא יזכו, זה יהיה בעולם הבא. אשרי אותו אדם שהשם נתן לו את הפצצה בעולם הזה. אוי לו למי שיקבל את כל עולמו פה ושם יוכל אותו. אוי לו. אשרי מי שקיבל עונש פה. אז יש לו סיכוי עוד להישאר שם. אז הקדוש ברוך הוא אמנה מעריך אף, בסוף וגבד דיל, אמר הזו הקדוש. מעריך הפה וגבד דיל. הוא מעריך אף, בסוף הוא גובד שלו. אדם שמעריך ברשעו, עד שיתמלא צעתו. יתמלא צעתם של דור המבול. בום. אתה מותח את החבל, לא עושים לי כלום, לא עושים לי כלום, לא עושים לי כלום, הנה עושים לך. שנים החמאס עם מח שמה ויאבד זכרה, מתחו את החבל, לא עושים לנו כלום, לא עושים לנו כלום, פתאום התמלא סעתם עכשיו, זהו, מוחקים, אין כלום, הולכים לעשות בעזה חומה, יותר לא יהיה כניסה של פועלים מעזה לפה בכלל, זהו, נגמר עשר שניים, הם הולכים להיות לבד, אין כלום, גמרנו, להתראות, שלום. ביי ביי, נהנו מאוכל, נהנו משתייה, נהנו מחשמל, אוכל לחמי הגדיל עליי הכיף, קיבלו, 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 חשמל מאיתנו ומחשמל שלך הוא עובד עם דיסק להתחיל פצצה נגדך, אתם קולטים? סיפרתי להם עכשיו, מישהו סיפר לי, אחד החברה היקרים שלנו חייל, השם ישמור אותם בכל דרכיהם, נלחם שם גם כן בבארי, סיפר לי דברים, אוי, זעזע, איזה ילדים יש לנו, אני אומר לכם לראות את הגיבורים הללו, את המסירות נפש שלהם למען כלל ישראל, ממש נכנסים בתוך התופת. אבל הוא סיפר לי שאחד בבארי שמה, מיליארדר, הוא היה עשה פרויקט לשקם את ילדי עזה. תראו לעצמכם, הוא שלח שם ים כסף לשקם את ילדי עזה. ועוד מה הוא עשה? הוא עשה מפעלים שלו בפנים כדי שהם ירוויחו דרכו. והוא ואשתו חטופים בפנים. הבנתם? אם יהיה אתה משחק עם נחש, אל תשאלה מותר חביס. מה אתה שושב? אוכל לחמי גדיל עליי הכאב. אלה רבותיי לא יודעים להעריך טוב. אם הטוב שלך הוא יהרוג אותך. נתנו להם חשמל, נתנו להם מים, דברנו להם כספים למטורפים האלה. מה לא רבותיי, מה הם לא קיבלו? ירו עלינו טילים והם מקבלים כסף. לא יאומן, רבותיי, אין דברים כאלה. בעולם אין דברים כאלה. אין. אבל מה בסוף? שהקדישו את צעתיו, עכשיו אין חשמל, אין מים, אין דלק, אין גז, אין כלום. סוגרים אתכם, אין להם עבודה פה. אתם יודעים כמה הם הרוויחו פה? רשעים הללו, אתם יודעים רבותיי, יהודים שמה בתוך בארי. היו נותנים לאיזה אחד, לא זוכר איך קראו לו. סלים, אה?
חליל, מה שמו, שיהיה חליל צד, מה שמו. הוא הלך, היה עובד אצל אנשים בבתים שם, נותנים לו חופשיות, היה חבר שלהם, חבר! הוא לקח, רבותיי, הוא ציין כל בית כמה נפשות, יש כלב או אין כלב, איך הכניסה לבית, מה צריך לעשות, יש סורגים, אין סורגים, כל זה הוא כתב, זה שאכל אצלך בבית, אוכל לחמי גדיל עלי עקב. על אלה אתה סומך, על אלה אתה מאמין, אז היה, ואנשים לא מבינים את הדברים הללו, כי הם לא מאמינים בתורה, רבותיי, אם אנשים יאמינו בתורה וידעו, אני שלום וכי אדבר הם על המלחמה, דע לך ידידי, התורה, חזל אומרים, כתוב, כי תצא למלחמה על אויביך, שואלים חזל, המילה על אויביך מיותרת, כי תצא למלחמה, ראיתם פעם אחד שיצא למלחמה לך על אוהבים שלו? אין דברים כאלה. שואלת הגמרא, מה זה על אויביך? בטח על אויביך. אומרת הגמרא, כשתצא למלחמה, תדע שהוא אויב שלך. ואם אתה לא תהרוג אותו ותרחם עליו, הוא יחפש את ההזדמנות והוא יהרוג אותך. לכן, השכם והורגו. הבא להורגך, השכם להורגו. אל תחכה. למה צריכים לחכות פה במדינה? אני שואל אתכם שאלה פשוטה. למה המדינה פה צריכים לחכות עד שיהרגו 1,400, 1,500 אנשים, ויפצעו כל כך הרבה, וישחטו אותם בזרועות כאלה שאני לא רוצה לדבר עליהם אפילו? ויחטפו אנשים בשביל לעשות את המבצע הזה? למה עכשיו עושים ניקוי בג'ינין? עד עכשיו עצרו 800-900 מחבלים רק בתוך הארץ שלנו פה. עשו מבצע החיילים שלנו. למה לא עשו את זה עד היום? לא הבנתי, צריך להרוג אותם בשביל לעשות את זה? אתה יודע שיש לך מחבלים. איך אתם יודעים את זה עכשיו? ידעתם כמה תפלצת. רק מה? בסדר. בסדר? ממתי רוצה? בסדר. למה פה במדינה, כשמישהו לא נהרג בכביש, לא עושים רמזור? למה צריכים לקבל פצצה ואז ללמוד? למה אי אפשר? להתעשת ולהבין, בואי נה, פה יש סכנה, בוא נטפל בה, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך. מה, צריך ליפול לנופל ואז לבנות מעקה? משוגע! תעשה סדר במערכת. מטורף, אתם יודעים, פה במדינה כולם צוחקים. סוללים כביש, קודם סוללים את הכביש. למחרת השלישני בא, קודח בכביש. בשביל להעביר צנרת, אבל למה לעשות את זה לפני זה? אחר כך, ועושים עכשיו, כל הכביש נהיה טלאים. למה לא באת לפני זה עשיתם את כל המערכות ואז סגרתם את הכביש הוא בא קודח פה, זה בא קודח עושה ביוף תגיד לי מה העניינים התחיל איפה השכל שלכם השם לוקח את השכל השם לוקח את השכל למה דווקא היום פתאום תראו השוטרים אחותי אומרת לי, אחותי גרה בירושלים ליד כל הבלגן ליד כל הבלגן באיזה התרפסות הם התנהגו עד היום עם כל ההשתוללויות שלהם אומרת לי עכשיו מה, אתה רואה, שוטרים פוצצים אותם, פוצצים אותם. למה? למה זה לא צריך להיות תמיד? ההרתעה שלנו הייתה אפס. לא אפס, מתחת לאפס. פתאום עכשיו, הרבי אומר, וואלה, דרבה לך, מג'נון, הנה מג'נון זה. מתחיל לפחד. הם, אם לא מקבלים בחד לוחש, לא מבינים כלום. למה הייתי צריך לקחת לשם? אתם יודעים מה התשובה? אמונה. כשאתה לא בסדר, הקדוש ברוך הוא ייקח לך את השכל וישים אותך למטה למטה. והיה הגר אשר מתחתיך יהיה מעליך מעלה מעלה ואתה תרד מטה מטה. רבותיי, זה לא נהיה סתם. למה השם השליט עלינו כאלה אנשים בלי שכל ולקח להם את השכל? כי אנחנו לא בסדר. ככה צריך להסתכל על התמונה. זה לא בגלל הממשלה הזו, הממשלה היא תחליף 800 ממשלות לא יעזור לך. זה מה שקבע הקדוש ברוך הוא, זה מה שיקרה. הראיה הכי פשוטה בעולם, אני יכול לומר לכם. אחד הדברים שהכי הזויים שיכולים להיות עלי אדמות זה ההסכם שלום שעשו איתם. איזה שלום? ערפאת עם מח שמו זה עם הטיטול עם הצועה על המוח שלו זה שהיה מדבר יודעים פעם מספרים בדיחה שפעם לא זוכר מי זה היה קלינטון מי זה היה שם אמר לי ערפאת תגיד טרקטור אז הוא אמר טק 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 אמר לו אל תניע רק תגיד עם מח שמו הנבל הזה היה בטוניס זרוק שם כמו כלב אף לא ראה אותו לא ספר אותו עם מחבלים שם לא היה להם כניסה לפה היה אסור לדבר איתו בכלל רבין הלך הביא אותו לפה עשה איתו שלום למה? ונתן לו להיכנס לעזה ונתן להם מרובים רבותיי זה לא שהקדוש ברוך הוא דפק למישהו פה את השכל זה לא זה כל מה שאתם רואים עם חמאס זה מה שהוא קם אז, מאז, לפני זה, עזה? חיילים נכנסים בפנים, ערבים רועדים. מאז, אותה התחילה רגע, לא די בזה,
אולי תחשוב, תשמע, רבין היה שמאלן. אמרתי, שמחו, תשמע, שמאלן, שמאלן, אני אראה לך משהו שאפילו שמאלן לא עשה. מי עשה אותו? זה שאתה הכי מאמין בו. מי שזוכר שאריאל שרון נבחר, כולם שרו, אריק מלך ישראל, הולך לקרוא את הערבים, חבל לך על הזמן. רבותיי, הוא הצליח לעשות משהו שאף אחד לא האמין שמישהו יעשה. הוא עשה התנתקות, וזה לא קוראים זה התנתקות, כלומר זה גירוש של יהודים מבתיהם, שזה היה דבר צורם וכואב. מי שראה את התמונות שם ואת הסרטים, אני ראיתי סרט, אני בכיתי. זה מזעזע. רבותיי, אמרו אריק בולדוזר, נכון, הוא היה בולדוזר, אבל הבולדוזר התהפך עלינו ודרס אותנו. הוא נתן להם את השטח, אמרו לו, תשמע, אם אתה תן להם את זה, הם יראו לאשקלון, אני... תדאגו, תלכי שרון חסל אותם. באמת זה קרה? לא קרה. אני שואל אתכם שאלה, בגלל מי זה? הלא זו השם חתנו לו. מי נתן למשיסה ישראל, שואל הנביא. ישראל הבוזזים, מי נתן? תגיד, הממשל. המנהיגים, אלה שטעו בדרך. אתה יודע מה עונה? הלא זו השם חתנו לו. מי המשיל עליך אנשים טיפשים? הקדוש ברוך הוא. ואפילו ממשיך עליך אשים חכמים, איך הגמרא אומרת במסכת גיטין, איך כתוב בלשון, מושיב חכמים אחור ודעתם יסכן. לפעמים הקדוש ברוך הוא לוקח, אפילו הגמרא מביא שם על תנאים, לקח להם את השכל ועשה אותם בחורבן. מה אתה אומר? אמרו לו, בואי נה שם קמצא או בר קמצא, הוא הלך ונתן להם, אמר שמרדו בך יהודים. אמרנו, אמרו בך יהודים, למה? אתם זוכרים את הסיפור עם קמצא ובר קמצא, הוא בא לסעודה, הוא לא נתן לו להיכנס, הוא ביזה אותו, הוא אמר, ככה אני אלך איזול ואיכול בהו קורצה, אני אלך ואלשין עליהם, קורצה זה מלשינות, אני אלשין עליהם, אז אני אלשין עליהם ויראו מה זה, למה אלשין עליהם, מה יש לך מכל היהודים, קמצא הסתבך איתך, מה הבעיה? אמר לו, כל החכמים ישבו שם ואף אחד, כולם המשיכו לבלע, אף אחד לא יצא לעזרתי, כנראה שגם הם כאלה. הלך ונשין. אמר לו, קיסר, מרדו בך היהודים. אמר לו, מי יאמר? מי אמר שהם מרדו בי? אמר לו, תנסה, שלח להם קורבן, ותראה אם יקריבו לך אותו. ידוע שהם מקבלים קורבנות מגויים, לבית המקדש. נתנו את הקורבן, מה הוא עשה? בדרך הוא הלך ופצע את הכבש במקום שלנו זה מום, ולגויים זה לא מום. עכשיו הביאו אותו, חכמים רואים את זה, לא יכולים להקריב. אמרו, מה נעשה? אם לא נקריב, המלך יכעס עלינו. אם נקריב, תורה אמרה אסור להקריב. אם נהרוג את אותו, את קמצא שלא ילך להלשין, אז מה יגידו? מטיל מום בקודשים, חייב מיטה. מה נעשה? לא יקריבו ולא עשו להו כלום. והוא הלך והלשין. אומרת הגמרא, תדע, ענוותנותו של זכריה בן בן אבקולס החריבה את ביתנו ושרפה את היכלנו. מה אתה נוהג פה עכשיו ענווה? תראה, זה... בשיב את חכמים אחור ודעתם יסחל. הלו, לפעמים, בשביל לגרום לחורבן הבית שהיה מגיע להם שיחרב בית בגלל מעשיהם, השם לוקח אפילו לחכמים, לא לחכמים, לא לאלה, אפילו לחכמי ישראל לוקח את השכל. אז שנבין רבותיי, הכל תלוי בגזירת העליון. ומי שקובע, אני הולך ברחוב רבותיי, אני אומר לכם, אני כל הזמן מספר את זה. כל מקום כמעט שאני מגיע, כמעט כל מקום, בפרט שאני נכנס לחנויות וחנויים, מה אתה אומר? כאילו אני אשם במצב, צועקים עליי. אמרתי להם, אני לא יודע, אולי יש לי זעקה, אני נראה כמו בן לדן, אבל אני לא בן לדן, כאילו, מה? מה יהיה? מה יהיה? או, עכשיו זו שאלה. מה יהיה? אמרתי להם, מה יהיה? זה תלוי בנו. יום שישי הלכתי למרכז שם בקרסו, אז ישבו כמה מבוגרים בגיל 65 כזה. מה יהיה? אמרתי להם, מה יהיה? זה תלוי בנו. לא, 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 זה תלוי בארצות הברית. אמרתי לו, לא, לא הבנת, לא תלי בארצות הברית ולא באנו, זה לא במעשים שלנו, נחזור בתשובה או לא. כאילו, הסתכלו עליי בכזה, שם יעזור לך. אבל אנשים לא מבינים, רבותיי, זה תלוי במעשים שלנו. אם אנחנו מגיעים למצב שאנחנו עושים את רצון של מקום, אף אחד בעולם לא יכול עליו. אף אחד, רבותיי. הן עם, אומה ולשון יכולים להם. אין דבר כזה. וזה צריכים להאמין בזה באמונה שלמה. ועכשיו, יש לוחמים בצבא, וצריכים להתפלל לשלומם, של כל צעיר ומבוגר, מילואים ניקים,
אלה של קבע וסדירניקים וילדים צעירים ומבוגרים, כמו בלילה איבד אחד בן 19. מה שמם של שונאי ישראל, מה שמם. ישם יקום דמם של כל אלה. של הרפואה שמה לפצועים, מה שמם של הרשעים האלה. רבותיי, אני לא רוצה לחשוב על אמא כזו. ששלחה את הבן של הילד בן 19. זה ילד. זהו, אין ילד. בשבילנו היא הקריבה אותו. כדי שאנחנו נוכל להיות פה. כמה אנחנו צריכים להאריך כל חיה. אבל מאידך, אני רוצה שנבין דבר אחד. בזמן האחרון נהיה איזו תופעה כזאת של חרדים רוצים להתגייס. כאן אני רוצה להגיד משהו. זה כפירה. ולמה אני אומר את זה? אם אתה יושב ועוסק בתורה, ואתה חושב שאתה תלך להילחם, זה עכשיו הכוח, אתה פה שגית בגדול. ואני חוזר על מה שאמרתי לכם פעם. אם משורר, לוויים יש להם שתי עבודות. יש משורר שהוא שר, ויש שורר שהוא מגיף את הדלתות בבית המקדש. העבודה שלו לפתוח ולסגור. אם לוי, משורר ששר, שהתפקיד שלו לשיר, סגר דלתות, חייב מיטה. אם שוער שהלך לשיר, חייב מיטה. משורר ששיער חייב מיטה, שוער ששירר חייב מיטה. למה? מה אתה עובר לי מעבודה לעבודה? אתה תכיר את מקומך. אבל אני אומר, כל אחד צריך לדעת, השומרים הגדולים נטורי קרתא, זה אלה שעוסקים בתורה. לא! אינני מזלזל חלילה בטיפה אפילו בכוחם של החיילים שלנו, חלילה. אבל אני יודע שהמנוע של החיילים, זה הילדים הקטנים, תלמודי התורה. זה אבל פייה של פתירובות של תורבקות של בית רבן, זה שלומדים תורה. אלף למטה, אלף למטה, מי שנותן להם כוח, זה אנחנו. דעו לכם רבותיי, ואני חוזר על זה בפעם, מי יודע כמה. כל חייל שתשאל אותו עכשיו שיוצא לקרב, היום בעזרת השם בלילה נגיד יכנסו כניסה קרקעית, והשם יצליח דרכם פילי פלאות בעזרת השם. ואני שואל שאלה אחת. שאל כל חייל, מה אתה מצפה שאני, מה אני יכול לעשות למענך? לבוא לעזור לכם? תעזור לי. מה, מה, מה היית מבקש ממני? אתה יכול להגיד בשבילי פרק תהילים אחד? כן או לא? כן. אתה יודע למה? כי הוא יודע שעכשיו הרובה שיש לו בעד לא ישמור עליו. יכול לבוא לו אחד משם, אחד משם, אחד מלמעלה, עם מחשמם, אחד עם RPG. אתה לא יודע כלבים האלה מאיפה ייצאו. מי ישמור עליו עכשיו, תגידי? הרובה שלו? איך כתוב שם? כי לא בקשתי אבטח וחרבי לא תושייני. מה יעזור לך החרב או הקשת? תגידי, אתה יכול לבטוח בחרב? או בקשת? אתה יכול לראות מאחור, יכול לראות לך משם, או משם, אתה לא יודע איפה יצוץ לך, בן אדם. פתאום צלף על איזה גג עם מה שמו ויאבד זכרו, שהשם ינקב להם את המוח. אבל מי שומר? הוא פתאום בא לראות במישהו, השם שולח לו, אני יודע מה, איזה עוף. הוא נבעל, וזה ברח ומישהו ירה להוא בגולגולת. חסר לה כזו, עושה לכם סתם, קשטות. הוא פתאום מעד, שנייה אחת, רגע כממרי מפריד בינך, בפסע בינך לבין המוות. מי זה? עוד יהודי עשה עוד תשובה. עוד יהודי קרא פרק תהילים. הנה עכשיו יהודי התגבר על עצמו באיזה עבירה. אדם עכשיו ולא עבר עבירה, מעלה עליו וכתוב כאילו עשה מצווה. כל יהודי, רבותי, יש לנו ערבות, אנחנו שומרים האחד על השני. אז הוא בחלקו שם. הוא לא היה רוצה שאתה תבוא עכשיו לצבא עם רוב, הוא רוצה שאתה תלמד תורה. ומי שלא מאמין שכשהוא עוסק בתורה הוא שומר על מישהו אחר, יש לו חיסרון באמונה, חיסרון בור עמוק יש לו. האחריות של בני התורה היום היא אחריות גדולה מאוד. החייל שמה לא יכול לתת לעיניו שינה ותנומם להפעפה באמצע המלחמה, יגיד, אני עייף, אני יושן, תעיר אותי עוד מעט. אשלי, אנחנו אמצע מבצע, תגיד לי, אתה לא אומר לי איזה לישון. אני צמא, בא לי סיגריה, אין סיגריה, אין לשתות. לפעמים החיילים היו חוזרים, היו מספרים שהם היו מורידים את הגרב שלהם, היית מחזיק את הגרב, היא הייתה עומדת. יודע מה זה, הגרב עומדת. מרוב שהם לא חלצו נעליים 7 ימים. אין, לא התקלחו, לא כלום. אין מינימום של כלום. אתה עכשיו במלחמה. אתה מוצא עכשיו, כל אחד מאיתנו צריך להחגיש במלחמה. ואני אומר את זה, להחגיש במלחמה, להרגיש את גודל האחריות שלנו, אני אומר, אם לא, אנחנו פושעים. הוא שם נלחם ואתה יושן, האחיכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה, אומר להם דוד המלך בלגן הדברי עובר. יש דבר כזה? כל אחד צריך לדעת, כל יהודי, אתה לא בישיבה, אז אתה עובד, תקבע את העיתים של התורה שלך, תקבע לך ליום כמה פרקי תהילים, אין דבר כזה להיות, אני לא בקטע, מה זה? אתה יכול לתת צדקה, אתה יכול לעשות חסד,
אתה יכול להתאמץ יותר בבית, לעזור לאשתך חסד בבית, כן, לאישה. יותר להתחשב, יותר לשמוע את הילדים. רבותיי, כל חסד, שכנים, לא יודע מה. תעשה, מה שאתה יכול לעשות, דע לך, כל דבר כזה מציל חיילים, מציל מטוסים שלמים. אנחנו לא מבינים, רבותיי, מה זה הקטע של, של הערבות שלנו, של האחד תלוי בשני. זה החיים שלנו. יש לנו בעיה בהבנה, חייבים להבין את הדברים האלה לאשורם, ובלי שום ספק בדבר. אבל לא יכול להיות, אני לא מתפלל מנחה, אני מתפלל לערבית, אני... מה זה תתפלל לערבית? ערבית זה משהו אחר, מנחה זה משהו אחר, אין שום קשר בין השניים. צריכים לדעת. חלק היושבים על הכלים, כי חלק היושבים יוצאים למלחמה. כך כתב, אמר דוד המלך. תדע לך, מה הם יצאו למלחמה? היו כאלה שישבו על הכלים. מה זה ישבו על הכלים? חלק יוצאים למלחמה, עכשיו חלק נשארים פה, מהלוחמים. לא יצאו לכם, למה? הם צריכים לשמור על אנשים, על הילדים, על האוכל, על המחנה. צריכים לשמור. עכשיו, כשהם חזרו מהמלחמה, יש ביזה. עכשיו, הלוחמים מטבע הדברים אומרים, אנחנו נלחמנו, מגיע לנו הביזה. מה יצא פה? $1,000,000, מחכים את זה בין הלוחמים. אמר דוד המלך, חלק היושבים על הכלים, כי חלק יוצאים למלחמה. למה? תגיד לי, אם אולי יושב על הכלים, יחלת לצאת למלחמה? לא. אז אתם שווים. בוטי חלק הלומדים תורה, כחלק הלוחמים, אותו דבר. תדע לך, אתה שומר, והוא שומר. אתה שומר עליו, ואתה נותן לו את הכוח, סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה. מאיפה תבוא התשועה? ישראל נושא באדוני תשועת עולמים מלך על ידי תורה. זה הכוח של, שלנו. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. בזכות מה היו עומדות היו רגלינו במלחמה, אומרים חזל, בזכות שערייך ירושלים, שערים המצוינים בהלכה, יושבים ועוסקים בתורה. זהו זה. זה הכוח. וזה כל אחד, רבותיי, חייב להפנים את הדברים הללו ולדעת. אני לא אמור לחפש איך לעזור לחיילים שם, אני אבוא, אני אלחם איתם. טיפש! שב אתה על הכלים! שב על התורה! תן להם כוח מפה, צריך גם את זה וגם את זה! החייל לא פתאום יבוא, יצא, אני אלך ללמוד. גם זה לא נכון! אתה חייל, תעשה את משימתך! האום זה משימתו, יעשה את משימתו, זה לימוד תורה שלו. אתה בתפילה שלך, אתה בחסד שלך. כל אחד במקומו הוא. כמו שלא ייתכן שפתאום באמצע הספינה הקברנית, מישהו יבוא ירצה להיות גם קברנית, והוא יעזוב למעלה. מה זה? כל אחד במקומו ולהעריך את מקומו ולדעת מה הכוח של מקומו. וזה גודל העבודה. להכיר, הכרה ברורה במה שאנחנו עושים. ולכולנו יש משימות. ואף אחד לא יכול להתרשל ברגעים הללו. אני אומר לכם, רבותיי, שיהיה מול העיניים שלנו תמונות של צעירים בין 18, 19, 20, 21. או אפילו המבוגרים בין 30, 40, 50, הילדים מחכים להם בבית. האמא שלהם מחכה להם בבית, הבטן שלהם מתהפכת, מה קורה איתו עכשיו? בשעת מלחמה? אי אפשר, עוד מעט, אם יכנסו בעזרת השם פנימה, שיהיה ניסים ונפלאות. מה יכול להתקשר לשאול את בעלה מה קורה? אז מה עכשיו? אין דבר יותר גרוע מן הספק. מה קורה איתו? הוא חי, הוא לא חי, תה, תה. אני לא רוצה לחשוב על זה. אתה רואה לכם שיש כאלה שיש להם שני ילדים בתוך השדה. שלוש, ארבע חיילים. ארבע והבעל ביחד. זה מטורף. האישה בבית, אני לא יודע איך היא לא קורסת. אם השם לא נותן לה כוחות אליים, אני לא יודע איך אפשר. מי יכול לעזור להם? שאל חייל עכשיו שעולה על מטוס קרב, ולא פה בעזה, שפה בעזה זה לא יותר מדי טילים נגד מטוסים יש להם. הוא הולך עכשיו להיכנס, אני יודע, שם, ימח שמם ויאבד זכרם של החיזבאללה האלה. שהם ישליחו אותם את כולם למזבאללה, את הרשעים האלה. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, שהוא עולה למטוס, שאל אותו, מה אתה רוצה? תעשה טובה, פרק תהילים לך, תגיד בשבילי. יש לי אישה וילדים בבית, הוא סומך על המטוס, תגיד לי, הוא בעצמו סומך על המטוס, שיושב בו. הוא יודע כמה מפלצות יש שם למטה עם טילי נון מהם. הוא יודע מה הולך. הוא מבין באיזה סכנה הוא נמצא. הוא נכנס לתוך לא הארי. אם לא השם שישמור אותו, ימלא, מי יכול לצאת? שיר המעלות לדוד. לולי אדוני שהיה לנו, אמר נא ישראל. לולי אדוני שהיינו בקום עלינו אדם. אדם, אומרי חזל זה אמן. אזי חיים בין לעונו, היו בולים אותנו חיים. בחרות הפעם בנו, שאף שלהם חורה בנו, שהם כועסים עלינו. איי, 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 לולי השם שהיה לנו, אמר נא ישראל. אזי חיים בין לעונו, בחרות הפעם בנו. נורא והיום, שנייה אחת. אז זה היה בר נפשנו, אמר מזדונים, ברוך השם שנתנו את הרפי שניהם, נפשנו כי ציפור נתן פח יוקשים, פח נשבר ונוח נטו, למה? עזרנו בשם השם עושה שמיים בארץ. רק זה. אין לנו כוח אחר. שתבינו רבותיי, מי שחי בסרטים ולומר אנחנו חזקים, תראי לי, על מי אתה מתלוצץ? על מה אנחנו חזקים?
אתם יודעים כמה ערבים יש מסביבנו? אתם יודעים כמה ערבים יש בעולם? אתם יודעים כמה ערבים יש בצרפת? יש שם ערבים יותר מצרפתים. אתם יודעים כמה ערבים יש בארצות הברית? רבותיי, העולם מפוצץ בערבים, שתבינו. היום זה מטורף מה שהולך. וכולם שונאים אותנו. הצד השווה שבהם, זה שדרכם נלך ולהזיק, כמו שהגמרא אומרת. זה הצד השווה שבהם. מה? מי ישמור עליך? תגיד לי. אם לא זה, שנייה אחת. אנחנו לא יכולים להישאר פה על המפה. שנייה. מה ייתן לנו את הכוח? כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת את גודל האחריות שמשחררת לפתחו. אין זמן עכשיו להתנצלויות, אין זמן עכשיו לסיפורים, אין לי כוח, אני לא מסוגל. כל חייל יגיד, אני לא מסוגל, אדוני, כנה, זה צו 8, עכשיו אין תירוצים, אין כלום. אתה חייל, צו 8 זה חוק, חייב להיכנס. אם חייל חייב להיכנס, איך אתה לא תיכנס? איך אתה תוותר? אני רוצה לומר לחיילים גם, תדעו חיילים יקרים, אתם לא מבינים כמה אנחנו אוהבים אתכם, אין לכם מושג כמה אני בוכה. להשם שישמור על שערה מסערות ראשון של ציפור לארצות. אנשים לא מבינים מה זה. אני אומר לכם, הנשמה שלי נקרעת לחתיכות. אני חושב על הילדים האלה שאני רואה אותם. כל חייל שאני רואה, אני אומר, ריבונו של עולם, שמור עליהם. שמור עליהם, ריבונו של עולם. שמור עליהם. למען האמא שלהם, למען הילדים שלהם, למען האחים שלהם, למען חברים שלהם. מי יכול להכיל דבר כזה? אני שומע חיילים מסכנים, חבר שלו נפל. איך הוא להמשיך לחיות? איזה קושי זה? אבל הוא גודל האמונה וגודל העוצמה. אני רוצה להגיד לחיילים, דרו לכם, שמו עצה שלי. לא עצה שלי, אני יכול לייעץ עצות, שמו עצה של חזל. חזל אומרים שעם ישראל יוצאים למלחמה, היה כהן, משוח מלחמה, היה ניגש, ודיברו הכהנים אל העם. שמע ישראל, אתם כרבים היום במלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תיראון ואל תערצו מפניהם. אומרים חזל, למה אומר הכהן לשון של שמע ישראל? מה זה הלשון הזאת, שמע ישראל? אומרים חזל, שמע ישראל, רצה כהן לומר להם לעם ישראל. דעו לכם, כך אמר הבורא יתברך, אפילו אין בידכם תורה, אין בידכם מצוות, אין בידכם מעשים טובים, אין. ואין לכם אלא זכות של שמע ישראל שאתם קוראים שחרית וערבית, אתם מנצחים במלחמה. אני רוצה לפנות לכל חייל, תקשיב לי טוב. תראה מה זה, תשלום כזה קטן בעד חיים, קריאת שמע שחרית וערבית. זה מחזיק את המלחמה שאתה נכנס חי ויוצא חי ומצליח במלחמה. אפילו אין לכם אלא את זה. כך גמרא אומרת. אומרת הגמרא, ומכאן תדע. כך גמרא בסוטה. מכאן תדע למה כתוב אצל גוליית הפלישתי. תראו כמה שגוליית היה פלישתי והיה גוי והיה... אז היו גויים ש... אנחנו לא מבינים, רבותיי, גויים אז זה לא... זה הרבה יותר, לצערי אני אומר את זה, כן, מאנשים בממשלה היום. הם, אמן. אמן ידע הרבה יותר מכל אלה שבממשלה שאין להם דת, פי מיליון מהם תורה וידע מה כוח של תורה. הוא הלך לבדוק מה קורה עם ילדי ישראל אם הם לומדים תורה. אמר, ראה אותם לומדים, אמר, הלך עליי, אני לא אצליח. כך אמר, אמר. אתם מבינים על מה אני מדבר? גוליית הפלישתי, ויצא השכם והערב, מה הוא עשה? היה מחרף מערכות אלוקים חיים, בר מינה. שואלת הגמרא, למה השכם והערב? למה לא בא, אני יודע מה, בבוקר ובצהריים ולפנות ערב. אומרת הגמרא, השכם והערב, כי הוא ידע את הסוד של עם ישראל. שאם הם יקראו קריאת שמע הם ינצחו, בא בשחרית להפריע להם לקרוא קריאת שמע של שחרית, והערב להפריע להם לקרוא קריאת שמע של ערבית. אתם מבינים? הוא רוצה לחבל את כלי המלחמה שלנו. אני רוצה לומר לכל חייל ולכל אזרח, תדעו לכם, אנחנו נקרא שמע ישראל, זה לא רק החיילים, אנחנו עם ישראל נקפיד על קריאת שמע. שחרית וערבית, ובשוכבך ובקומך. תדעו לכם שאנחנו נצח את המלחמה הזאת בענק. יותר ממה שאנשים מדמיינים. יהיו פה ניסים שאף אחד לא מדמיין לעצמו. רבותיי, לקחת את העצות של התורה, אמינו לי, את העצות של כל מיני ליצנים, לקחנו, ראינו לאן הגענו. ראינו לאן הגענו, תסתכלו לאיזה שוקת שבורה הגענו. שמחנו על ליצנים. שמחנו על כוחנו, שמחנו איזה גדר יש לנו בעזה. אח שלי, תראה. אני עוד פעם חוזר ואומר, שאף אחד לא יתבלבל. אף אחד שלא יתבלבל, אני חוזר בזה בפעם, מי יודע כמה בשיעורים בזמן האחרון. ואני רוצה שהדברים יהיו ברורים להדיה. שאף אחד לא יתבלבל לרגע. רבותיי, נכון שהיה פה דבר נורא, נהרגו 1,400 אנשים, לא יודע, 1,500, השם יצילנו. טבח! אבל תדעו לכם, שבתוך הדין הנורא הגדול והנורא הזה שקיבלנו סתירה גדולה, היה פה ניסים שאי אפשר לתאר. ניסים שאי אפשר לתאר, רבותיי. אני אגיד לכם דוגמה.
אומרים 1,500 מחבלים, יש כאלה שאומרים שהיה 3,000. לא משנה. בואו נגיד אפילו שזה אדם של 1,500. תגידו לי, רבותי, אחד יש לו קלצ'ניקוב ביד, והוא קוצר. כן? ויש לו במכוניות, היה להם כמות של נשק, אומרים שזה אי אפשר לתאר, זה צבא שלם. הם לא היו מוגבלים בכלום. בטילים, טילי לאו, ב-RPG, ברימונים. אי אפשר לתאר, רבותיי. תגידו לי, תעשו חשבון חלילה עם כל אחד היורק, שזה קצת, רק 10. כמה זה 1,500 כפול 10? 15,000. זה אף אחד לא יפרה להם. 7 שעות הם הלכו חופשי. חופשי, אין אף אחד. שאלה שנייה. לא 10, 20. לאן לכמה היינו מגיעים? 30, לכמה היינו מגיעים? רבותיי, אני שואל יותר מזה. איך שהם ראו שאתה שטח פתוח? למה הם לקחו טלפון? הרי השערים פתוחים, הכל גדרות קורים. חבר'ה, בואו עוד 10,000 מחבלים. השטח פתוח. אנחנו כובשים את המדינה. אתם יודעים מה היה קורה פה? אני לא רוצה שתארו אפילו. חלק היו תופסים אוטו, נוסעים עד תל אביב. עומדים בגיאה, וכל אוטו שעובר, אתם חושבים מה יחד לקחות פה? אתם לא רוצים לדמיין מה שאני מדבר איתכם. הם יכולים להיכנס לפה לכל בית, גם אצלנו, פה. מי יצר אותם? תראו איזה מטומטמים, תקשיבו לי. תראו איך שהוא לוקח את השכל של המטומטמים האלה. מה עשה להם? הם באו עם דיסקים המטומטמים, חשבו שהלכו לעבודה. חתכו סורגים שיכנס לבית להרוג איזה סקנה. יא מטומטם, בזמן שאתה חותך את הסורגים, אתה יכול להרוג עוד 200. נכנסו לבתים, משגו קולה, ישבו על השפה, אכלו, שתו, עשו מסאג'. מי עשה את כל זה? תגידו, מי דפק להם את השכל? אני שואל. אנשים שואלים, איפה היה הקדוש ברוך הוא? טמבל! איפה היה? אם הוא לא היה, אתה לא היית. אנחנו לא היינו פה. רבותיי, הם יכלו לעשות פה טבח שהשם ירחם. לא שהם לא עשו, עשו. אבל רבותיי, זה אני אומר לכם, יצאנו בשן ועין. הקדוש, חיילים באו, רבותיי, כיתות כוננות, אנשים עם אקדחים הורידו 150, אי אפשר לתאר איזה ניסים. מי, מה זה? רבותיי, זה חיילי קומנדו, מטורפים הגיעו לפה. חיות. והקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים כאלה גדולים, רבותיי, צריך לשכוח את הניסים הללו. אני אומר לכם, כל אחד צריך להגיד מזמור לתודה ענק, מזמור לתודה ענק, זה פשוט ניסים, ניסים, על גבי ניסים. אנשים שומרים סיפורים. רבותיי, זה עוד לא, אפילו קצה קצה, הוא החייל הזה אומר לרב, אנשים לא יודעים כלום. כלום לא יודעים. אומר, אחרי המלחמה, כשהדברים ייצאו, אנשים השערות שלהם יעמדו. ניסים, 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 פילה פלאות. אז אי אפשר לבוא ולקחת רבותיי ולזרוק רפש. עכשיו. ולבוא לומר איפה היה השם, אוי ואבוי, חלילה רבותיי, חלילה לנו. אתם יודעים מה עכשיו במעמד הזה ביחד כולנו, אני רוצה שביחד איתכם, בגלל שרואים אותנו, ביחד בואו נאמר לקדוש ברוך הוא, מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. אנחנו בניו של הקדוש ברוך הוא רבותיי. הוא אוהב אותנו אהבה גדולה ועצומה, אהבת עולם אהבתנו, יש לכם לה גדולה ויתרחם על תעננו, אהבה גדולה שאין לה קץ. זה לא אהבה של בני אדם, שיש לה גבול וקצה שאומר, תשמע, עד כאן אחי, לך. אין דבר כזה. גם אם אדם ירד לעוג שעול תחתית ויהיה הכי רשע, השם אוהב אותו וממתין לו ומצפה לו. אז מישהו יכול לבוא לפתוח את הפה שלו על הבורא חס ושלום, צריך לקרוא את הבגדים. לקרוא את הבגדים שיהיו עם שטויות כאלה. לקרוא את הבגדים. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת את גודל העבודה, העבודה שלו ברגעים הללו. להאמין בזה, שכל ברכה שאתה ברך בכוונה, הצלת. כל תפילה שהתפללת בכוונה, הצלת. כל תפילין שהנחת, הצלת. קריאת שמה בזמנה, לתפוס אותה, הצלת. אל תוותר לעצמך. תדע לך, הביטור הזה עולה חס ושלום, בסייעת הנשמע שצריך להגיע לחייל, ואם אתה לא עושה מסכן, אין לו את הסייעת הנשמע. מה אני קשור אליו? וכשלו איש באחיו, איש באבון אחיו. הוא נפגע בגלל העבירה שלך, והוא ניצל בגלל המזווה שלך, בגלל החסד שאתה עושה. לכן כל אחד, רבותיי, צריך להתאמץ. תראו במלחמות של עם ישראל, בכל הדורות כולם, בהיסטוריה הרחוקה והקרובה. מה שהציל אותנו, רבותיי, זה היה התורה, המצוות, הבורא יתברך, זה מה שהציל אותנו. אין לזה שום הסבר אחר במציאות, אין הסבר אחר בעולם, איך עם כזה שרד את כל השעות הנוראות עליו. איך? אני עוד פעם אומר לכם, אנשים רואים מה קרה במשך הגלויות, הם לא יודעים רואים מה יכן היה לקרות. קחו דוגמה, אנשים רואים איפה, מפחיד לדבר ככה, אסור להגיד את זה. איפה היה הקדוש ברוך הוא בשואה? אני שואל אותם שאלה אחרת.
אם הוא לא היה, איך אתה קיים? רבותיי, אחרי שואה כזאת יש סיכוי שהיטלר לא מצליח? מישהו יודע מה זה היה המכונה המשומנת הזאת? מי שראה פעם סרטים, איך היו נראים הנאצים, ימח שמה, רבותיי, זה לא בני אדם, זה רובוטים. זה מכונות. אין להם מחשבה. היטלר, ימח שמו, מה אמר, זה מה הם עושים. אין מחלוקת ואין אחד שיעיז לפתוח את הפה, הוא מת באותו רגע. הם עבדו כמו מכונת מלחמה, רבותיי, לא היה בעולם. אני חושב שלא היה בעולם מכונת מלחמה משומנת כמו הגרמנים. אין דברים כאלה. מי יכל להתעסק איתם בכלל? נו, אז איך הם לא גמרו אותנו? מה הבעיה, תגידו לי. 6 מיליון הם חיסלו, מה נשאר כבר? איך הם לא גמרו את הכל? הם דיברו על פתרון סופי, עם מה שמה, זה הלשון שלהם. איך הם לא הצליחו? איך הם נפלו? מי יכל להפיל דבר כזה? רבותיי, הם היו בדרך לארץ ישראל, שרבה אולי מכירים את הסיפור הזה. הם היו בדרך לארץ ישראל. פה כל הרבנים עלו לכותל המערבי ובכו. וצרחו לשם, לא זוכר מי זה היה שם, אחד הגדולים, הוא בכה, והוא אמר לכולם אחרי שהוא בכה, היה לו התגלות, הוא אמר, אל תפחדו, הם יגיעו עד מצרים כמדומני, או עד סוריה, הם יגיעו ושם הם יפלו. וכך היה, מה קרה? רבותיי, אם הגיע צבא שלם של, של, של גרמנים, לכיוון ארץ ישראל, לעשות פה חס ושלום מה שעשו בכל המקומות. מה קרה? תקשיבו טוב, הצבא צמא. נו, מה הבעיה צמא? היה שם צינורות מים שמובילים, צינורות גדולים שמובילים מים. אז הם פתחו את הצינורות לשתות מים. אבל מה קרה? מקרה! מקרה! בדיוק עשו בדיקה לצינורות, הפסיקו להוביל בהם מים רגילים, שמו בפנים מים מלוכים לבדוק את הצינורות. הם שתו מים מלוכים וכולם מתו. עוד מעניין. בדיוק עכשיו עשיתם החלפה לצינורות. סיפרתי להם, נחמן שי. שעכשיו גם שומעים אותו מדבר, נחמן שי, שהיה המרגיע הלאומי במלחמת המפרץ. אחרי המלחמה הוא בא לפה לנחלים לדבר. הוא אמר, אני לא דתי בלי כיפה, אבל הנה אני שם כיפה. אני אומר לכם, אם אנשים במדינת ישראל היו יהודים את הניסים, שיהיה פה כולם עושים כיפה. אני אומר, מה? הוא אמר, אני אספר לכם משהו אחד. אמר, שלחו לי פה טיל, אם תדע, הם ידעו הכל. אומר, סדאם חוסיין, אם שמו ידע הכל. יש להם מפות. הוא לקח מפה ושלח טיל לצינורות הגז שעוברים בחיפה. הוא אמר, תדעו לכם, אם זה פוגע בצינור כזה, זה לא פחות מאטום. זה פיגוע שאי אפשר לתאר אותו. הפיצוץ הזה זה משהו שאי אפשר לתאר. הם פגעו בצינור? כן. אבל מה קרה? כמה ימים לפני כן היה תקלה בצינור, הפסיקו להעביר בו גז, והצינור התפוצץ, אבל לא היה בו גז. וזה מקרה. אח שלי, זה פיית המזל שיחקה לנו. אתם מבינים את המוח? הרי אין סוף למי שרוצה לכפור. מי שרוצה לכפור אין סוף לתירוצים שלו. מאותו נקודה שהצדיק שואב את האמונה שלו, אומרים, אומרים, אומרים גדולי האדמו"רים, אותה נקודה בדיוק הרשע שואב משם את הכפירה שלו. אותה נקודה. אותה נקודה שאני בא לשאוב משם אמונה, הוא שואב משם את הכפירה שלו. אז בחירה, פשוט כבר כמשמעו, לבחור. אז מה שאני אומר עכשיו, רבותיי, זה יש לנו הרבה הרבה כלים להילחם. בכלי המלחמה שלנו, רבותיי, זה אשר לקחתי מיד האמורי, אומר יעקבינו, בחרבי ובקשתי, בצלותי ובעותי. צלותי זה התפילה, בעותי זה הבקשה. לבקש ולהתפלל, להתפלל ולבקש, ללמוד תורה, לקרוא תהילים, לעשות חסדים, לדעת, רבותיי, עכשיו, עכשיו, בכל הכוח, וברוך השם, אני אומר לכם, אני מאוד מאושר מבחינה מסוימת. אני רואה את ההתעוררות של עם ישראל, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. כולם אומרים את זה. ההתעוררות, האחדות שלא הייתה מעולם. התעוררות של, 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 של תפילות ושל, ושל תהילים לקרוא ולקחת ציציות, חיילים מבקשים ציציות ומבקשים תהילים ומבקשים דברים שלא היו מעולם. לא היה כזה דבר. היו, אבל לא בכאלה עצמות. אנשים שמבקשים תפילין, אנשים שפתאום בגיל 50 מתעוררים לעשות ברית מילה, שלא עשו ברית מילה. דברים הזויים. רבותיי, עם ישראל מתעורר. עם ישראל מתעורר. אני אומר לכם, אני פגשתי אנשים ש... אני ידעתי שהם עבודים לכאורה. בואי נא, אתה לא מאמין איך הם מתעוררים, זה לא יאומן כי יסופר. אני דיברתי שבוע שעבר עם מישהו, אתם יודעים מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, הרב, אני אגיד לך מה שהמלחמה הזו עשתה לי, אף אחד לא יכול לעשות לי. אמר, אני אומר לך את האמת, גם אם אברהם אבינו הבא מדבר איתי, לא הייתי חוזר בתשובה. אבל הפצצה שקיבלתי במלחמה, וואו, הגעתי להכרה באלוקים, אומר, אני בוכה. על העבירות שעשיתי, אני בוכה. אומר, לא יכל לקרות דבר כזה, הייתי כמו אטום, כמו אבן. הרב, ביום כיפור האחרון אכלתי ובחיללתי את היום לגמרי, כלום! אומר לי, עכשיו אני בוכה דם! מהיר אותו.
קיבלנו סתירה, זעזע. יש כאלה שלקחו את זה באמת תשומת הלב, ואשרי ואשרי חלקם. סתם להגיד מסכנים, תראה מה הם עברו, וואלה, היום יש ילד אחד בן 8, היה לו יום הולדת, אחד בן 9 יש יום הולדת, נמצאים שם אצל החוטפים. קורא הכל לב, ומה אתה עושה עם זה? מסכן, מסכן. אחד עובר ברחוב, רואה עיני, מסכן, שם יעזור, מסכן. מה מסכן? תן שקל, מסכן, מסכן. תביא שקל, לא, לא, מסכן, מסכן. אתה ממש מסכן. יאללה, אני זוכר אותך, תגיד שאני מסכן. תשתתף בצערו, זה תעזור לו, תתפלל עליהם. אני רוצה להתפלל עליהם, על אלה שנמצאים שם. מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, לעמוד ולראות סרטונים מסכנים, יבח שמם של המחבלים, שיקראו אותם, אנחנו נקרא אותם, אנחנו ננצח. תגיד לי, זה מה שיביא לנו את הניצחון? הכוחי ועוצם ידי? וואלה, אתה לא יודע מי זה צהל, יקראו אותם, רבותיי, אסור לדבר ככה. אסור לדבר ככה. אסור לדבר בצורה כזאת, חלילה לנו. אנחנו לא סומכים לא על צהל ולא על כלום, צהל לא סומך על עצמו, אמינו לי. כל חייל, אמרתי לכם שמה, רועד ומייחל את תשועת השם. כל חייל רועד ומייחל את תשועת השם, הוא רוצה לחזור לילדים שלו, לאשתו, להורים שלו, למשפחה שלו, לחברים שלו, הוא רוצה לחזור הביתה, הוא לא הלך להישאר שם. אז אנחנו נסמוך על מה? על, על, על חתיכת ברזל שקוראים לה רובה? על מה נסמוך? על איזה טיל? כמו שיש לך טיל, גם לא יש טיל. מה, מה חשבת? שאתה בא לבד, מה הוא יבוא, יסתכל עליך? אז למלחמה יש מחיר, כזה וכזאת תאכל חרב, מפה נהרגים, מפה נהרגים. לא! בעם ישראל לא. אמרתי לכם רבותיי, בעם ישראל אין דבר כזה. הולכים למלחמה מטבע, מטבע, הולכים למלחמה, הורגים חוזרים שלמים. אנשי המלחמה פקדו את שרי צבאות המלחמה ולא נפקד ממנו איש, אחד לא מת. עם ישראל הולכים רבותיי, זה לא מלחמה כמו שלנו. זאת אומרת, טוב, הוא עמד על הגב, הוא צלף. אתם יודעים מה זה מלחמה לרכב על סוס ולהחזיק חרב ולעבור מול, וזה... ראיתם פעם איך זה נראה? זה מיליונים של סוסים, כאילו אלפים של סוסים, איך יכול להיות, זה משחיל לזה, עם ישראל יוצאים למלחמה כזאת, דוקרים, וחיצים ויורים, הורגים, חוזרים, ואף אחד לא מת. הורגים עשרות אלפים, לא תגיד, אז הרגו ארבע אנשים, תפסו ארבע מחבלים. עשרות אלפים, ולא מת אפילו אחד. ואם יש חס ושלום אחד כזה שמת אצל יהושע, כבר בוכים ומתחננים לשם, למה, ריבונו של עולם, מה קרה, מה העבירות שעשינו? בודקים ישר לראות איפה הקטע, איפה הלא טוב. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אין לנו מלך עוזר וסומך, אלא אתה, אבינו מלכנו. אין לנו מלך עוזר וסומך, אלא אתה. אבינו מלכנו, אפר עצת אויבינו. אבינו מלכנו קלה כל צר ומסין מעלינו. אנחנו צריכים להתפלל ולהגיד לו, תדע לך ריבונו של עולם, ברוגז! אנשים לא יודעים איך קוראים לזה. ברוגז רחם תזכור, רוגז אהבה תזכור, מה הוא אומר? ברוגז! ריבונו של עולם, יש כעס בשמיים. רחם תזכור, תזכור את הרחמים הגדולים. שהיה לאברהם אבינו על הבן שלו והוא כבש את רחמיו. ברוגז אהבה תזכור, תזכור כמה הוא אהב את יצחק. ובכל זאת הוא בא לשחוט אותו לפניך. ברוגז תמימות תזכור, תזכור את התמימות של יצחק. אז... זהו. אני קם מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. רבותיי, לעורר רחמי שמיים, לעורר רחמי שמיים, אמהות יקרות, אחיות יקרות שלנו, אתם אנשים, אל תחשבו שאין לכם כוח, אתם הכוח הגדול של עם ישראל. כוח תפילה של אישה אין לו קצה בגבול, שנייה יורד לדמעות. אנשים, הבנות, הבנים, הגברים, המבוגרים, הצעירים, כולם פה לוחמים רבותיי, כל אחד בביתו לוחם, קח ספר, פתח, תתפלל. תקרא תהילים, תקרא את השמיים. כל תהילים זה טילים. מפוצצים אותם. תדעו לכם מזה מפחדים אויבים שלנו אחר. זה המקום שמחדים. הנה, תראו, רבותיי, זה הכוח שלנו. זה. שינו פה פרקי תהילים. אדם לא יראה כזה, ספר תהילים גדול נבעל. 17 פרקים, אמינו לי בסייעת השמיע, בלי נדר, כל יום אני יושב קורא את זה. אני קורא את זה עם מעות. כל בוקר. זה החיות שלי על הבוקר. איך אני יכול להתחיל ללמוד לפני שאני מתפלל על האחים שלי שנמצאים שם בגבול? איזה פנים יש לי? אני חייב לשבת לקרוא ולבכות להשם. מה זאת אומרת? זה העבודה שלנו. ואחרי זה ודאי עם התורה ועם התפילות, השתבח שמו ותעלה. הנה, הספרים שחילקנו ומחלקים עדיין. כל אחד מכם יכול להיות שותף בדבר הזה. לעזור בחלוקה הזאת, לעזור בתרומה, לעזור בדברים הללו. עכשיו גם אנחנו ברוך השם הבאנו עוד כ-1,000 ציציות. אתם יודעים מה שזה, זה עוצמה שאי אפשר, אין לנו את הכסף הזה, זה לא שתרמו לנו אותו. אמרנו, יאללה, תביא. חיילים רוצים שחפצים, רוצים להגן על עצמם. אנחנו לעזור להם, להגן על עצמם, בוטי, זה שחפץ, זה הגנה. ציצית, זה הגנה, זה 104 רוחות מקיף את האדם. ימין, השמאל, לאחור, איפה שהוא לא מסתובב הוא מוקף במצוות.
זה הגנה. אני אומר לכם מילים שאמרו חיילים לבן שלי לרב שמואל. מה אפשר לעזור לכם? אל תביאו לנו במבה, אל תביאו לנו בשלי, אל תביאו לנו תקימת בנוכת, תנו לנו ציציות. זה מה שהם מבקשים. ואין, קשה להשיג עכשיו ציציות. כל אחד מנסה כל מיני ארגונים, בבתי חרוש ודברים, שמה, אין לנו. ועכשיו ברוך השם הצלחנו להשיג כזו כמות, זה דבר גדול. אנחנו הולכים את זה הלאה. צריכים לתת את זה לחיילים, שבאמת יהיה להם מענה, שיהיה להם הרגשה טובה בשטח, שיהיה להם שמירה והגנה בעזרת השם ידבר. לכן רבותיי, מי שרוצה להיות שותף, לעזור, לתרום לציציות, גם מי שיושב פה, גם אלה ששומעים אותנו דרך הזה, הלו, אתה יכול להיות שותף בדבר הזה. כמה שאתה יכול. אתה יכול, אני אומר לכם, כל אחד מאיתנו יכול הרבה. אתה תגיד, רגע, אני אתן, אני אדבר עם אחי, אני אדבר עם כיסי, אני אדבר עם דודה שלי, אני אדבר עם סבתא שלי. רבותיי, כל אחד מביא מכל אדם 100-200 שקל, טק, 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 כל אחד בשנייה מביא 1,000 שקל, ואנחנו עוד פעם מביאים עוד ציציות ועוד ציציות, ומשוועים בשטח, אל תחשבו, 1,000, זה לא 1,000, זה בן פורת יוסף, זה מאות אלפים של חיילים, מתחננים אלינו לדברים הללו. אז מי שרוצה להיות שותף, תגיד הרב, אני רוצה להיות שותף, אני רוצה לקחת, לקחת ב-100, ב-200, השם ייתן לך משאלות לברכה לטובה ולברכה. 200 ציציות, השם ייתן לך משאלות לברכה לטובה ולברכה. מי שרוצה רבותיי להיות שותף יגיד, עכשיו בעזרת השם דבר, זה דבר גדול, זה זכות גדולה של כל אחד ואחד מכם. עוד פעם, גם מי שרוצה להתקשר, מי ששומע אותנו עכשיו דרך האתרים, גם יכול להתקשר ל-03, משרדי הישיבה, 03-909-1313, 03-909-1313. רבותיי, אנחנו לא עוצמים עיניים, אנחנו מציינים עם החיילים. אמנם אנחנו במרחק, בפיזי אנחנו במרחק, אבל במציאות של הנשמות שלנו, רבותיי, אני מרגיש עכשיו שאני ליד החיילים. אני איתם שמה. אני איתם, עם מוה נוחי בצרה. אם השם איתם, גם אני איתם. ואם אני איתם, אני צריך להרגיש את אותו פחד שהם מרגישים. לא לפחד מאף אחד, לפחד מהשם. אבל לפחד מהעבירות שלו יגרום החטא. כמו שכתבו אצל יעקב אבינו. אני פוחד שלא יקרה להם משהו. מה אני עושה? אני מקבל עוד קבלה. אני עושה עוד מצווה. אני קורא עוד קצת תהילים. אני מתאמץ. זה הכוח שלנו. בעזרת השם יתברך. רבותיי, שכל אחד יתעורר ויתחזק ויחזק את בני ביתו. כולנו יחד, נתחזק במצוות, בזכות זה ברור לנו, ישמור אותנו, ויציל את כל החיילים שלנו, יציל את כולם, יחזיר את כולם לביתנו חיילים טובים ושלום, שיצליחו בכל המשימות שלהם, שלא יישאר אפילו מחבל אחד לזיכרון. צריך להשמיד, כתוב שם, מחות עם חייל, זכר עמלק. אלה צריך להשמיד אותם, ולא להשאיר מהם שריד ופנית, שלא יישאר מהם אפילו אחד. אחד לא יישאר, לא בתוך השטחים שבארץ פה ולא בעזה, בשום מקום, גם לא בלבנון, יש שם גם חמאס, כולם צריכים להימחק, והחיזבאללה והמזבאללה, כל אלה לא צריך מהם שריד ופנית, וזה רק סייעתא דשמיא של השם, הוא יכול לעשות, והשמיד פריו ממעל ושרשיו מתחת, ידבר עמים תחתנו ומתחת רגלנו, יהי רצון שבורא עולם יהיה איתנו, נשמע ונתבשר בשורות טובות, בשורת הגאולה, שהמלחמה הזאת תיגמר מהר וכולם יחזרו לשגרה וכל השונאים שלנו ילכו ויעלמו מן העולם, אמן, כן יהי רצון, זכות התורה תגן על כל ישראל, אמן כן יהי רצון, אמן ואמן, חזקו ואמצו.